ברוכים הבאים לאסותא. בבית החולים אסותא מתבצעים ניתוחי לב רבים מדי שבוע. מספר ימים לפני הניתוח, נזמין אתכם לפגישה בת מספר שעות עם הצוות המקצועי של מחלקת לב. מה השם שלך בבקשה? ניצן. ניצן. אני עושה לך מספר בדיקות, אוקיי? במסגרת הפגישה הטרום ניתוחית, תיפגשו עם אחות מתאמת לב, שתלווה אתכם לאורך כל התהליך עד לשחרור לביתכם בסיום הניתוח. כמה זמן אתה סובל עם הלב? בערך שנתיים. אוקיי. לחץ דם תקין. אחות מתאמת לב תעבור על הבדיקות האחרונות, תוודא כי הכל נמצא בתיק הרפואי, תשלים בדיקות שחסרות, ותיתן תדרוך מקיף על מהלך הניתוח וההכנות שלפניו. אנו עומדים לרשותכם על מנת להעניק לכם את כל התשובות לשאלותיכם, וזה המקום לשאול כל מה שתרצו לדעת לגבי הניתוח. לך בהצלחה. תודה רבה. בבקשה. תודה. שלום. שלום. אני דוקטור טרייט, רופא מרדים. במרפאה הטרום ניתוחית שלנו, המטופל ייפגש עם מרדים, אחד המרדימים המומחים שעובדים אצלנו, ובמפגש הזה המרדים יבדוק אותו, יראיין אותו, יקבל ממנו את כל המידע שנדרש על מנת לתכנן את התוכנית ההרדמתית בצורה הטובה ביותר. אתה בריא בדרך כלל? כן. תרופות קבוע אתה מקבל? לאותו מפגש רצוי מאוד להביא את כל המידע הרפואי שיש בידי המטופל, גם לגבי הנושא שבגללו עובר את הניתוח וגם לגבי מחלות אחרות. שלום. שלום לך. שמי דוקטור ירון מושקוביץ. נעים מאוד, ניצן אלמוג. בטרום ניתוח תיפגשו עם רופא מחלקת לב. טוב, אני מבין שאתה הופנית כאן לניתוח מעקפים. מה שנעשה, סדר הדברים יהיה כזה. א', אני ארצה להכיר אותך, אז אני אשאל אותך מספר שאלות ואני אעבור על המסמכים הרפואיים. לאחר מכן אני אבדוק אותך. לאחר מכן אני אסביר לך כל מה שצריך לדעת לגבי הניתוח, לפני, בזמן ואחרי. אם ישנם עוד דברים שאתה רוצה לשאול עכשיו, זה הזמן. במעמד זה, תחתמו על אישור לניתוח והסכמה למתן דם. תודה. היה אחוז. שמחתי לפגוש אותך. תודה. ביום הניתוח תתבצע תחילה קבלה אדמיניסטרטיבית, שם בין היתר יוסדר התשלום בגין הניתוח, בדרך כלל באמצעות טופס התחייבות מהגורם המבטח. מה שאני מבקש זה תעודת זהות וטופס 17 מהקופה. שיהיה לך בהצלחה, אתה עולה ישירות למחלקה. במחלקת הלב של בית החולים אסותא, תמצאו צוות מקצועי ומיומן שמחכה לכם ועומד לרשותכם בכל עת. אחות במחלקה תקבל אתכם ותבדוק סימנים חיוניים, תשלים את הקבלה ותבצע בדיקות נוספות על פי הנדרש. במהלך ההמתנה, תוכלו ליהנות מטכנולוגיה מתקדמת ששילבנו בחדרים עבורכם. לקראת הכניסה לניתוח, יורדים בני המשפחה לחדר ההמתנה שבקומה השלישית. שם יוכלו לקבל עדכון שוטף על מצב המטופל, ממתאמת המשפחות שנמצאת באולם ההמתנה, ומלוח הניתוחים שתלוי על הקיר. לפני הכניסה לניתוח, תתבצע בדיקה חוזרת שמטרתה לוודא את כל הנתונים הרפואיים שנאספו עד כה. צוות מחדר הניתוח יגיע ויציג את עצמו. חדרי הניתוח באסותא הם מן המשוכללים בעולם. הצוות הרפואי מיומן ויעשה הכל על מנת להביא להצלחת הניתוח. בניתוחי לב יש לנו ארבע קטגוריות עיקריות של חולים. קטגוריה ראשונה זה בדרך כלל גברים מעל גיל 40 שסובלים ממחלת לב כלילית. אלה מקלי דם בעצם שמביאים דם ללב שעלולים להיסתם עם הגיל. קטגוריה השנייה זה גברים בשנות ה-50 לחייהם שמגיעים עם דליפה במסתם המיטרלי. והאיכות שלנו פה בבית חולים זה שאנחנו יודעים היטב לתקן את המסתמים האלה, מה שלא כל כירורג יודע. קטגוריה השלישית זה גברים או נשים בשנות ה-60 וה-70 לחייהם, שסובלים מהיצרות של המסתם האורטלי, ואז הפתרון הוא ניתוחי של החלפת המסתם. והקטגוריה הרביעית זה גברים בכל הגילים, שיש להם הרחבה מסכנת חיים של אבי העורקים, והם באים בפה לניתוח שהוא מאוד ייחודי, שבו אנחנו מחליפים להם את הקטע המורחב של אבי העורקים, ועל ידי כך אנחנו מוצאים אותם מסכנת חיים שבו הם נמצאים. בתום הניתוח יעבור המנותח ליחידת טיפול נמרץ.
בשלב זה יעדכן הרופא המנתח את המשפחה על מהלך הניתוח. לאחר כשעה אפשר יהיה לראות את המנותח ביחידה. ביומיים הקרובים ישהה המנותח ביחידה לטיפול נמרץ ויהיה תחת השגחה צמודה. ביחידה יוכל המטופל לרדת לראשונה מהמיטה. בימים הבאים תשהו במחלקת האשפוז בה נמצא צוות מקצועי שקשוב אליך בכל עת, ומעדכן באופן שוטף את הרופא המנתח. חשוב לדעת כי תמיד יש רופא זמין לכל קריאה. פיזיותרפיסטית מקצועית תנחה אתכם במהלך האשפוז בפיזיותרפיה נשימתית על מנת למנוע קשיים נשימתיים. זה שאיפה. אתה מושך אליך אוויר, כאילו שותה מים מקש. אוקיי. עשו תחרת על דגלו להיות בית חולים ללא כאבים. על כן, במידה ומתעורר כאב, אנא ידע את אחד מאנשי הצוות המטפל במחלקה. בית חולים אסותא הקים למענכם מרכז החלמה מפואר שייתן מענה להמשך פעילות השיקום לאחר ניתוח לב. אסותא הקימה מרכז החלמה שאמור לשרת את המנותחים שסיימו את תקופת אשפוזם אצלנו במחלקה. חולים יכולים לעבור לשם ולשהות שם עד שבוע ימים, בדרך כלל על חשבון הקופה. המקום נותן להם גם תמיכה פסיכולוגית, השגחה רפואית, והדרכה כללית לגבי חזרה לחיי יום-יום. צוות אסותא עומד לרשותכם בכל שאלה או בעיה. אנו מודים לכם על שבחרתם בנו ומקווים שתרגישו טוב.